Tell me something, my friend. You ever dance with the devil in the pale moonlight? What? I always ask that of all my prey. I just like the sound of it. I thought you might enjoy the challenge. Find out if you're smarter than the person I'm looking for. Then by implication, you think you're smarter than I am, since it was you who caught me. No, I know I'm not smarter than you. Then how did you catch me? You had disadvantages. What disadvantages? You're insane. סחטיין, אחי. מזל טוב. טוב, אני מקווה שהבנתם ששלב ההסתגלות פה נגמר. מעכשיו הטירונות מתחילה באמת. אין יותר פשלות, אין ויתורים, פה המשחקים נגמרו. מהמסדר הזה אתם עולים למעלה, לנשקייה, כל אחד מקבל נשק אישי משלו. אני לא רוצה לעבור על דגשים, אני חושבת שהמפקדים עברו איתכם בצורה מאוד מאוד ברורה. תשמרו עליו ועל עצמכם. הייתי ברורה? כן, אמן! קיבלת מדפסים ישנים. אז? סתם? איפה היית? שאנתי, דיברתי עם מילה. בנול הרגיל. הסיגרת האלה עוד יהרגו אותך יום אחד. לא לפני שטוב השטויות האלה תהרגו אותי. זה לא צעצוע. צהוב פחדן. אמיץ ומצחיק. אחי, יש לך קצת במבה? אז יש תוכניות הסופש? סתם, נפגש עם ענבל. בטח נצא או משהו. אתה? יש לי חזרה עם הלהקה שלי. אולי תבוא לחזרה שלנו. וואלה, למה לא? מתי זה? סביבות 8? נבוא. שקט פה. אוקיי. שתי בלונדיניות שוכבות על הדשא ומסתכלות על הכוכבים. עכשיו אחת אומרת לשנייה, תגידי, מה יותר קרוב, הירח או לונדון? אז השנייה עושה לה, מה הדפוקה? את רואה מפה את לונדון? חזק. אני אומר לך, אחי, אנחנו לומדים איך להילחם הכי טוב כאן, לא בשטויות האלה של הטירונות. עוד בדיחות לא מצחיקות? באמת. המלחמה האמיתית היא לעלות על האוטובוס. Get ready for Mortal Kombat. באמא שלך רד מהשטויות. איך יש לך כוח? אני מת. אתה ממהר עכשיו? לחץ בית רגיל, לא משהו מיוחד. למה? בא לך חומוס? חומוס? עכשיו? למה לא? אבו חסן? אבו חסן מפוצץ עכשיו. וחוץ מזה, אין כמו החומוס פול של שלמה מהכרם בשביל לפתוח את הסופש. וואי אחי, כל כך התרגלתי לנצ'ק שכבר מוזר לי להיות בלי. איך אפשר להתרגל לדבר הזה? נראה לי שזה פה. מצאו להם מקום לעשות בו חזרות.
אסגר, שמעת את האלבום החדש של ברי? וואי, ממי, אחד הגדולים. לא, תשמע, זה היי. כאילו... יס, אחי, איזה גבר שבאת? מה חשבת שאני לא אבוא? מכיר, זאת ענבל. מה קורה, ענבל? יאללה, חבר'ה, שבו. טוב, חבר'ה, תכירו, זה יואב, חבר טוב שלי בצבא. זאת ענבל, חברה שלו. היי, אני הילה. סוף סוף נפגשים. אולי ננגן להם משהו. יאללה. תפוח. יפה. טוב, זה היה קל, נו, תן לי עוד אחד. יש לי אחד קשה. אני שני למלך, אך אני לא מלכה. בלילה אני פעמיים. מי אני? וואו. אוקיי. אחי, יש שם משהו ליד הגדר. חמ"ל, איזה תצפית דרומה, אני רואה כאן שני אנשים שמתעסקים עם משהו ליד הגדר. תצפית כאן גיבור. קיבלתי, אני בודק. תמשיך לעקוב אחריהם ודווח אם משהו מתרחש. לאן אתה הולך? מה זאת אומרת? יש דמויות חשודות, לא? אני הולך לבדוק את זה. חכה רגע! תצפית כאן גיבור. האם שומע עבור? קיבלתי. הדמויות החשודות שראית הם עובדי חברת חשמל. הם שם באישור. כל הכבוד על הערנות, תמשיך ככה. נו רמבו, עזרת להם להרים את הפקק? מה? מה? הם היו עובדי חברת חשמל, לא? כן. חמ"ל אמר לי. ואני רואה שהצלחת להשיג את המידע הזה לבד. באת בזמן, בדיוק באו להחליף אותנו. בסדר. בסדר. כן. כן, אני יודע. אני מסיים פריקה ואני מגיע. כן, בסדר. כן, דיברתי עם הרס"פ. רק שנייה. תסיימו את הפריקה, תלכו לפלוגה, אתם משוחררים. כן, דיברתי עם הסמנת. כן. היי, אהלן. טוב שבאת. רציתי להיסגר איתך על כמה דברים אחרונים לגבי טקס ההשבעה. כן, נכון. צריך להיסגר על המצטיינים. טוב שהזכרת לי. חשבת על חיילים מהצוות שלך? האמת שיש לי כמה אופציות. אוקיי. חשבתי על צחי ויובל. מה אתה אומר על יואב? מה קורה, אחי? הכל מעולה. איפה אלון? איפה יכול להיות? דבר מילה בנוהל הרגיל. בא לי. נו, אז איך אתה השמירה? אטרקטיבי משהו. מה נסגר בסוף עם הסמלת הזאת? זו סתם צובה הסמלת הזאת. הקטע עם מטריס נתנה לו שעתיים ביציאה. יפה שלי. סתם, אני מרגיש פה כמו בבית כלא, נמאס לי שכל פעם מקציבים לי זמן בשביל שאני אבוא וידבר איתך. טוב, אתה יודע לישון? תכלס, סרט ענק. לגמרי. הקטע במכונית? אין, אחי, הוא ענק. זה... דווקא את הקטע הזה פחות אהבתי. יותר אהבתי את הקטע לקראת הסוף, שג'ק הרג את הנזיר, זה היה חזק. יואו, איזו סצנה. Tell me something, my friend. You ever danced with the devil in a pale moonlight? What? I always ask that of all my prey. I just... like the sound of it. אלון, תהיה איתי. תקרא לרופא מיד, עכשיו. אלון, אתה איתי? אלון?
אתה שומע אותי? חובש? תנסה לישון עמוק, תנסה לישון עמוק. מה הולך? תזוזו מפה, תתרחקו. הזמנת פינוי? כן. נו, מה קורה עם זה? מה קורה עם זה? אני קורא לו. כולם להתרחק. זוכרים את היום הזה לפני ההופעה? היינו שיכורים לגמרי. קהל, חבל על הזמן, מטורף, מפוצץ, המקום מפוצץ. חבר'ה, מפוצץ אנחנו. שלנו בהצלחה. חיים. ערב טוב, מה שלומכם? הכל טוב? אנחנו להקת תוספת זמן ומקווים שתהנו. הקשר הזה התחיל בפגישה די הזויה, תיארת לי חיים אחרים ממה שהיה. כמה מסכות יכולת לשים ולא בחרת את הנכונה, בן אדם שחי בשקר ובן אדם ללא תמונה. I always ask that to follow my prey. I just like the sound of it.